שנייה נחזור ללילה שלהם, יש אחרי ההופעה, מה הם עשו בלילה שאחרי, שהם הקפיצו עשרות אלפי ישראלים בפארק ותקעו 500,000 אחרים בפקקים? הנה. קודם כל, לכל מי שראה אותו ככה על הבמה ושאל את עצמו, האם ייתכן שלסולן של קווין יש שיער ירוק? אז כן, אלה התמונות מהמלון בשעות שלפני ההופעה. הצלם איציק בירן התבקש לסייע לאדם בצילומים מכל הזוויות כדי לבחור לעצמו מה ייראה הכי טוב מכיוון הקהל. כמה שעות לפני, אדם למברט עוד צבע את הירוק הזה בשיער אצל ספר מקומי. אחרי ההופעה, למברט התעקש לצאת רק למועדון גייז בתל אביב. והגיע לליין של גייז במועדון הלימה לימה בדרום תל אביב, עם המלצריות ששירתו אותו בערב הקודם במסעדה וקיבלו, כמו שסיפרנו לכם אתמול, הזמנות לגולדן רינג ותגים לבילוי יוצא דופן מאחורי הקלעים. למברט היה כוכב המסיבה והצטלם רק עם מקורבים של בעלי המועדון. להזכירכם, למברט ביקש מהבמה שימצאו לו אהבה כאן בישראל, לפחות לערב אחד. Can somebody find me somebody to love? אז האם הוא מצא? יש ויכוח. מצד אחד המלצריות חזרו מהבילוי ופתחו איתו שולחן עד 4 בבוקר במלון בהרצליה אחרי הבילוי במועדון. מצד שני, מקורבים להפקה נשבעים שלמברט סיים את הלילה לא בבית המלון, אלא בדירה של בחור מקומי. בריאן מיי, שהזיע לא מעט על הבמה, הלך עם הסוכן והמנהלת האישית שלו להתקרר קצת בטבילה לילית בים בחוף הרצליה ליד המלון. את הבוקר העביר באזור שם בארוחת בוקר ארוכה, בצהריים הם המריאו מכאן, חוץ מאדם שהעריך את השהייה, בצהריים הוא יצא לירושלים לסיור בכותל ובעיר העתיקה, וביקש להגיע גם למופע של הרכב הדנס מייג'ר לייזר הערב באמפי בראשון לציון, הפעם רק כצופה בקהל. All we need is somebody to lean on.